כלים חד פעמיים לא אצלי. אני כבר לא זורקת, אני מתקדמת לרב פעמים. כי אני מכבדת את הסביבה שאני חיה בה, ותכלס, גם את עצמי. לא רוצה לאכול מכלים חד פעמיים שהופכים להיות פסולת. אני כבר לא זורקת, כי חשובה לי הבריאות שלי. ושל האנשים שאני אוהבת. אני מתקדמת לרב פעמים, כי להשתמש במשהו פעם אחת ולזרוק אותו, זה לא הגיוני. העולם כולו משתנה ואני לא רוצה להישאר מאחור. אני כבר לא זורקת, כי הסביבה ואני בקשר רב פעמים.